תשמע, הוא אוכל אותה, אחי. בוא לפה. בוא לפה. הוא הרג אותה. איי! תמיד איזה בן זונה אתה? הוא הורג אותה, אחי. תראה מה הוא עושה לה, בן אדם, הכלב רעב. די! די! הוא הרג אותה, אני לא מאמין. תראה מה הוא עושה לה לעצמות, אתה שומע את זה? בוא, בוא. בוא! בוא נו! יואו! נרגעת? איזה דוגמן. רגוע? תשמע, אחי, הכלב היה רעב. פי, מה הוא עשה לה?